שבת שלום וברך לכם, למאזינים כולם, לכל עם ישראל. אמן ואמן. הרב, יש איתנו כבר מאזין, אבל אני מניח שהרב ירצה להתייחס על הוונדליזם, הדבר הגרוע ביותר שקרה. בוא, בוא נתחיל עם המאזין כרגע. עזוב, לא נתחיל בדבר לא... לא, בוודאי, בוודאי, אבל לעורר את עם ישראל, כי הרבה מאזינים פנו בשאלה מה קרה בבית כנסת. לא, אני לא... זה לא... בסדר, כבוד הרב, הרב... זה מהומה, לא מהומה, כן. הרב התייחס כרצונו. אנחנו אז נפנה ברשות הרב למאזין הראשון מיבנה. שלום לך, אהרון. שבת שלום. שבת שלום, שבת שלום. שבת שלום, כבוד הרב. שאלתי היא, אדם לקח איזה בדיקת תפילין לפני 3 שנים, לאחר 3 שנים שוב לקח לבדיקה, ומסבר שתפילין של יד זה של רשי, אבל תפילין של ראש רבנו תם. הוא גילה את זה בבדיקה האחרונה, משמע שהוא הניח תפילין של ראש רבנו תם 3 שנים. כן. האם יצא ידי חובה או שיש משהו לעשות במידון? אין מה לעשות כרגע, זה דבר שחלף לעינינו, ככתוב הגשם חלף הלך לו, מה לעשות? לכן צריך תמיד להקפיד זה דבר ידוע, והתקלה הזו לצערנו חוזרת ונשנית ומתגלית מדי פעם, שכאשר נותנים תפילין לבדיקה, בפרט כשהם 2 זוגות, אז הרבה פעמים קורה שמחליפים, ולכן אנחנו תמיד מייעצים וממליצים גם לחתני הבר מצווה שהם יראי שמיים ומסודרים או מבתים של תלמידי חכמים, ללכת אל הסופר בשעת הכנסת התפילין, והם רואים איך מכניסים את התפילין, כי צריך לומר גם לשם קדושת תפילין, והם רואים את הפרשיות ורואים הכל כמו שצריך. והוא עדין כשיגזלו ואחר כך יזכו גם לקנות תפילין של רבנו תם, היינו אך, ולכן תמיד צריך להיזהר. מה שאני מציע, לא לתת ביחד את 2 הזוגות, גם של רשי, גם של רבנו תם, בבת אחת, אלא לתת זוג אחד, ולהקפיד גם כן שלא יוחלפו עם של מישהו אחר, זה קורה הרבה. אבל כך אני ממעיט את התקלה. הוא עם התקלה. עכשיו זה קרה, אז זה קרה, מה לעשות? אתה התכוונת לשם שמיים, התכוונת כן לשם מצוות הנחת תפילין. אז בסדר. וגם אם אדם מניח בטעות רשי ראש ורבנו תם יד, אז הוא גם יצא ידי חובה, כי סוף סוף הוא כן הניח. אמנם הוא עשה תרתי דסתרי, אבל הוא הניח, הוא נקרא שהוא כן הניח את 4 פרשיות שהתורה ציפתה, רק לא בסדר נכון למען דאמר. אז לא צריך להיות כל כך מוטרד, חלף והלך לו. זוכרה אני בישיבת פורת יוסף לפני קרוב ל-50 שנה, אחד הבחורים ושלח לי בדיקה את התפילין שלו, זה היה בגיל, הוא היה בגיל כבר 18 בערך, 5 שנים עברו, ויצא שהם היו פסולות, והוא בא בוכה אצל הרב בן ציון אבא שאול. אז אמר לו, מה אתה בוכה? תשמח ותרקוד שעכשיו אתה זוכה לראשונה להניח תפילין כשרות. אז לא, זה קרה, קרתה התקלה הזאת, לכן צריך שהסופרים וגם הבודקים ייתנו עיניהם היטב היטב, שלא תצא תקלה מתחת ידם. וכל אדם מישראל, גם אנחנו, מבקשים תמיד שלא תצא תקלה מתחת ידינו. תודה. תודה רבה. תודה. תודה למאזין מיבנה. אנחנו עם אביחי מהצפון. שלום לך, שבת שלום. שלום לך לרב, ושבת שלום לכל עם ישראל. שלום לכולכם. בריאות איתנה הרב. אמן. בעזרת השם, הרב, שאלה גם בנושא סתם. בעזרת השם, אנחנו רוצים לקחת מבית הכנסת את ספר התורה לבדיקת מחשב, מה שנקרא בדיקת תקינות. עכשיו השאלה שלכבוד הרב, האם צריך לקחת אותו בדרך מיוחדת, לעטוף את הגביל בתלית וכך לקחת אותו, לגבי אם צריך ללוות עוד אנשים, כי זה באמצע יום עבודה,
האם יש דרך מיוחדת, ואם הרב יוכל להתייחס בקצרה למה שאתמול הוא דיבר לגבי הזכרת שמו של החולה, זה סוגיה שלדעתי צריך לתת עליה. בוא נגמור קודם הנושא של הספר תורה, ואחר כך נראה מה קורה. בקשר לספר תורה, כל שעתה, נכון שמצד ההלכה אסור לטלטל ספר תורה ממקום למקום. אבל יש מקרים שאנחנו מתירים, או באיזה צורה שהיא, אם זה בלבוי עשרה, או כשמביאים את הספר תורה לפני שהציבור מגיע. זאת אומרת, ההלכה אומרת, זה לא יפה שהספר תורה יבוא אל הקהל, אלא הדרך ארץ שאנחנו נבוא אל הספר תורה. ולכן כאשר צריכים להעביר ספר תורה לאיזה בית הכנסת שחסר להם, אז אנחנו מביאים אותו לפני כן, והקהל יבוא אל המקום שהספר תורה נמצא. אמנם הזוהר הקדוש מאוד מחמיר בנושא של העברת ספר תורה ממקום למקום, וגם הפוסקים מזכירים את הספר תורה, את דברי הזוהר להלכה, אבל לפעמים יש מצב של אין ברירה. עכשיו, לגבי עצם הספר תורה, כשאתה מטלטל אותו, יש הלכה שכל שאתה מטלטל אותו לצרכו או לכבודו, מותר. וזה מה שהביאו את הראייה מהמקורות שיש בירושלמי ובמדרשים, שהיו בשמחת תורה, מביאים כל אחד את הספר תורה שלו, הפרטי. הרי אז בזמנם, זמן התלמוד, היה לכל יהודי בבית ספר תורה שלו, שהיה קורא בו. והוא לא סתם היה קורא בו, היה יודע את הפירושים והמדרשים וההלכות שיש על כל פסוק ופסוק ועל כל תיבה ותיבה ואות ואות. אז לכן, כשהיה מוציא אותו כדי להראות ולשמוח בו, אז הגמרא אומרת שם שזה כן מותר, כמו שזה לצורך הספר תורה. כל שכן וכל שכן כתוב הפוסקים, שכאשר הוא לוקח את הספר תורה לבדיקה, אני לא חייב להביא את הסופר לשם, כיוון שהסופר אומר, תשמע, אני צריך לבדוק את זה במשך כמה ימים. זה לוקח זמן, עידן ועידנים, עד שאני אגמור לבדוק אותו. וגם אין לי שוב דעת כאן בבית הכנסת, או אין לו את התנאים לבדוק ולתקן מה שצריך תיקון. אז זה נקרא לצורך הספר תורה. אנחנו ניקח אותו, נעטוף אותו בתלית, וכדאי גם בשני כיסויים, בעוד תלית נוספת, או סדין נוסף, נכניס אותו בתוך רכב, בדרך של כבוד, ולא צריך ליווי, לא צריך אמבוהה גדולה, אלא בצניעות, בצניעות, לוקחים אותו אל מקום הסופר, אל הבית או אל המקום ששם הוא נמצא, וכשהוא יסיים את העבודה, אנחנו עושים אותו דבר. יש שאומרים, שכדאי לטפטף איזה שעבה על איזה אות, אבל לא אות של שם קדוש, אלא אחת האותיות שבספר תורה, ובזה כאילו הוא נפסל, ואחר כך מוצאים אותו. יש מהפוסקים שהתנגדו לכך. לכן עדיף להשאיר אותו כמו שהוא. גם יש כאלה מתחכמים לפרום את התפר במקום היריעה, ואז רוב התפר פתוח, אז זה פסול. אבל לא טוב לעשות זאת, מפני שקרה כמה מקרים בעבר שכן פרמו את התפר והחזירו אותו ושכחו לתפור אותו מחדש, ואז הספר תורה פסול, וקראו בו בבית הכנסת ביום שבת, ובאמצע התפילה גילו שהספר תורה פרום, ואסור היה בשבת, אסור לתפור אותו, וגם לא היה להם את הכלים, את המחט ואת הכלים לתפור. אז לכן לא כדאי לעשות כן, אלא כפי שאמרנו, להשאיר אותו כשר ונקי כמו שהוא, ולעטוף אותו, ולהעביר אותו בדרך של כבוד, בתוך רכב, ואחר כך להחזירו. תברכו מן השמיים. שבת שלום. שבת שלום ותודה רבה למאזין. אנחנו עם שמעון מהדרום, שלום לך שמעון. שלום רב, שלום וברכה. שלום, שבת שלום. בכל רם, בבקשה. ערב שבת שלום, גבודה. עכשיו, יש לי שאלה, שתי הלכות שאלות, הרב. קודם כל, העניין של תרומות ומעצות, הרב, שאנחנו מעצרים, הגינה שלנו לימוני ושאר פירות, אני יכול לזרוק את זה לפח, הרב, או שצריך את זה למעצות? לזרוק את זה לפח, כמו שהוא, בדרך בזיון לא כדאי, לא נכון לעשות כך. כמו שיש בו קדושה מסוימת. כשם שפירות שביעית, אנחנו לא זורקים לפח, אלא לפח מסוים. אלא, איך עושים? לוקחים איזה נייר, או לוקחים שקית ניילון, היום ברוך השם, השקיות מצויות בכל מקום,
עוטפים אותו בשקית וקושרים, מנהים את זה בפח האשפה בדרך של כבוד. אבל לזרוק את זה לפח לא, וכנ"ל גם להיזהר לא להניח אותו, לזרוק אותו על אדמה. לפעמים שמים אותו בגינה. כבר היו עובדות שאנשים זרקו ירקות או פירות, לא זרקו אבל הניחו על הקרקע, ואחר כך זה צמח. מה שצומח זה הכל קודש, אסור, צריך לאבדו. אני הכרתי את תלמיד חכם אחד פעם שהיה מחמיר ואיסר טמטה, מה שנקרא בנדורה בערבית, איסר אותה ושם אותה ואמר הכי טוב, ושם את זה על הקרקע וחיסה אפילו באפר, אבל לא שם לב שבטמטה הזאת יש זרעים בפנים, והנה אחרי איזה חודש חודשיים הוא רואה שצומחים לו שתילים של טמטה, אז לא ידע מאיכן באו, נזכר שהוא שם את הזרעים שם, מיד כתף אותם, איבד אותם, חפר את האדמה שלא יצמח יותר, ולקח עטף ושם את זה בפח האשפה. אז תברכו מהשמיים. יש לנו עוד מאזינים, אז אנא בפעם הבאה. נו, בבקשה, אתה מתעקש. אם הרב, שיש את הריבון העולמים, הרב, אפשר להגיד את זה, הרב? הפעם אמר שאני שמעתי את הרב עצמו, אני שומע אותך מאוד צפוף. הרב, השיר השירים, הרב, שיר השירים, שיש את הריבון העולמים שיש לאחר שיר השירים. אפשר להגיד את זה, הרב? מה שיר השירים? שמעתי רק שיר השירים, מה? השיר השירים, שאת הריבון העולמים, יש את העניין של הסוף התפילה. אל תדבר סמוך לאפרכסת, תרחיק אותה קצת. הוא שואל על לאחר מכן ריבון העולמים להגיד, בבקשה. יש עוד מאזינים. הוא שואל אחר שיר השירים ריבון העולמים, יש עניין לומר או לא? אין לזה בעיה. יש כאלה שאומרים לא להגיד, אבל אין לזה בעיה להגיד בכל בתי הכנסת בירושלים. מאז שנולדנו, הכרנו שאומרים אותו. ברכו מהשמיים. תודה, תודה. שוב, המאזינים, אנא תתעזרו בסבלנות לשאלה הפעם הבאה. יש מאזין ממודיעין שמחכה, ומודיעין אלית, שלום למאזין. שלום וברכה, שבת שלום לכולכם ולכבוד הרב. שלום, שבת שלום. שבת שלום, כבוד הרב. רציתי בבקשה, אם תוכל לענות בכלל לכל המאזינים, ברוך השם, אנחנו זוכים להרבות תורה בציבור, והרבה פעמים נשאלנו, ואולי כדאי שהרב יענה, על נושא שנניח אדם בעל כורחו מאחר לתפילה, אז מה הוא אומר כשהוא מגיע, אם הוא מוצא את הציבור במקום מסוים, מאיפה הוא מדביק, מה הוא עושה? כי לפעמים קורה לכל אחד ואחד מאיתנו עם כל ההשתדלויות להגיע לתפילה בזמן, אבל לפעמים קורה שיש איזשהו איחור מסוים. אז מה עלינו לעשות בזמן שאנחנו מגיעים בזמן קצת מאוחר? אני מציע להסתכל בספר, כיוון שהרשימה היא די ארוכה, קטעים שכן לדלג ויש קטעים שלא מדלגים, אז לעיין בספר אורחות ציון בחלק א' וחלק ב', סליחה, שם תפילת שחרית, לגבי המאחר לתפילה, איזה קטעים יאמר, איזה קטעים לא יאמר, כיוון שיש גם חילוקים בין הפשט לבין הקבלה. וידוע שבנוסח התפילה, כולנו הספרדים, גם הפשטנים, נוהגים על פי הקבלה. כיוון, אני רק אצטט מעט על פי הזיכרון, את פרשת העקדה לא כדאי לדלג, אבל הזמן לוחץ, אז לפחות יאמר את הפסוקים הראשונים ואת הפסוקים האחרונים, כי ברך אברכך וארבה הרבה זרעך כבורי השמיים. אחרי זה, שמע ישראל של קורבנות, על פי הקבלה זה מאוד חמור וצריך לאומרו, כיוון שאי אפשר להגיע לאור של קריאת שמע של יוצר בלי שיקדים לכך קריאת שמע דקורבנות. מה יעשה? אז יאמר לפי כך, אנחנו חייבים עם שמע ישראל. אחרי זה יאמר קורבן התמיד, פרשת התמיד לבדה, פתאום הקטורת עד מעלה עשן כלשהו, כך יאמר אנא בכוח, משנה ראשונה ואחרונה של איזה הוא מקומן, ברייתא דרבי ישמעאל, אם יש לו זמן, יאמר אותה, אם אין, אז ידלג, ואת הודו עד ובנביאי אל תראו.
פסוק אין נקמות השם, אין נקמות הופיע, כיוון שהוא נצרח להעלאת התפילה. אחר כך, בארוממך ידלק ויתחיל, אדוני העלית מן שאול נפשי, היתני מיר דיבור, השם מלך, השם מלך, ברוך שאמר, כאן הסדר הוא פחות או יותר קבוע, מזמור לתודה, מדלג יהי כבוד, אומר שני פסוקים האחרונים, והוא רחום יכפר עוון, אם אשרי יושבי ביתך כולו, אחר כך, הללויה, הללו את אדוני מן השמיים, הללו במרומים, כל הפרק הזה, ואחר כך הוא מדלג לפרק, הללו אל בקודשו, הללו ברכי העוזו. אחר כך הוא אומר כמה פסוקים מויברך דוד, וסוף שירת הים, מהשם ימלוך לעולם ועד, והלאה מכאן בלי דילוג. אני מקווה שהספקתם לזכור פחות או יותר את מה שצריך. אבל אני אחזור על הקטעים שמי ברוך שאמר, ברוך שאמר הוא אומר אותו שלם, עד מלך מעולה בתשבחות, עם מזמור לתודה, והוא רחום יכפר עוון, עם הפסוק, עם אשרי יושבי ביתך, כי יש עניין להסמיך את שני הפסוקים הללו של והוא רחום, עם אשרי יושבי ביתך. אחר כך, הללויה עלו את השם מן השמיים, הללויה עלו את בקודשו, וסוף שירת הים, השם ימלוך לעולם ועד. אם יש לו זמן יאמר גם ויברך דוד, עד ואתה מושל בכל, ביד חכו הגבורה, ויפריש שלוש פרוטות, כי יש עניין גדול בשלושת הפרוטות הללו, ואחר כך השתבח שלם, עם יוצר כרגיל בלי שום דילוג. תודה רבה. תודה רבה, חזק וברוך לרב על התשובה, וישר כוח למאזין ממודיעין עילית. אנחנו עם רפאל מבאר שבע, שבת שלום לך רפאל. שבת שלום ומבורך. יש לי שאלה בקשר לפרשת השבוע. בסוף העקידה, נודע לאברהם אבינו שנולד רבקה, ככה ראשם רשי. כן. בשבוע הבא, אברהם אבינו שולח את אליעזר לוי לשידוך. למה הוא לא? למה הוא לא שלח את אליעזר להביא את רבקה? לא, הוא לא, נודע לו שרבקה נולדה, אבל לא נודע לו בפירוש שרבקה היא בת זוגו של יצחק אבינו. קדוש ברוך הוא העלים את זה ממנו במתכוון, כדי שאליעזר אלך יושב על עין המים, ויהיה כל התהליך הנפלא הזה, וכל המדרשים, תסתכל גם ברבנו יעקב בעל התורים, מה כותב שם, מה זה בקעה משקלה, מה זה עשרה זהב משקלם, רמז לשם שני לוחות הברית, עשרת הדיברות ועוד. אז כל זה היה מעת השם, ולמה? כמו שכתוב בסוף, מהשם יצא הדבר. והגמרא בפירוש אומרת, דבר זה כתוב בתורה ונשנה בנביאים ומשולש בכתובים. מהשם אישה לאיש. זאת אומרת, הזיווג זה לא מה שאדם חושב, אלא הקדוש ברוך הוא שמזמין לו. ולכן נשנה בתורה, בפרשה הזאת, מהשם יצא הדבר. אחר כך בנביאים כתוב שם שיש במשלה, אני אדלג רגע למשלה, כתוב והשם בית והון נחלת אבות ומהשם אישה משכלת, כך כתוב במשלה. בנביא כרגע ברח לי רגע מהראש, אבל ולא ידע כי את השם הוא, יש איזה, נדמה לי לגבי שאול, לגבי מיכל, שם נזכר הפסוק שהזיווג הוא מעת השם. כן, אם נזכור אנחנו נזכיר את זה בלי נדר. תודה. תודה רבה וישר כוח למאזין מבאר שבע. אנחנו עם יעקב מבני ברק, שלום לך יעקב, שבת שלום. שבת שלום לך. רציתי לשאול כרב, עמדנו במסכת סנהדרין, שלגבי מזיגת משקה שיש בו קצף, שאסור לשתות את הקצף, לחכות עד שהקצף ירד, ואז לשתות. וגם אסור לנשוף במשקה. אתה תגיד את המילה הזאת, היא לא כל כך חיובית, אלא תאמר תסיסה, יש תסיסה של המשקה. כן, כן, יש תסיסה של המשקה. השאלה כן. שלי אם זה, הגמרא אומרת שם, זה רק בשחר. השאלה שלי אם זה רק בשחר, או שזה בכל משקה?
לא, לכאורה זה בכל מזכר, רק מה, יש מזכר שזה טבעו, כמו מסודה, או כל מזכר אחר שהוא... קפה. אז באמת, לפעמים אתה רואה שבאמת אם אתה ממתין איזה שניות אחדות, אז אתה כן יכול להמתין שהם כן יסתלקו. אז באמת כן. כדאי לחכות. האמת שעיקר דברי הגמרא מיוסדים לגבי תבשיל. לגבי תבשיל ידוע, שתמיד בתבשיל, כל תבשיל תבשל, בפרט בשר או עופות וכדומה, אז יוצא למעלה איזה מעל התבשיל, גם כן מעין בועות כאלה, כן. וגם איזה קרום שהוא לא כל כך בריא. וידוע, אנשים והטבחים, אלה האומנים והפקחים, מסירים את זה עם הקף, מסירים את כל מה שיש למעלה, ואז נשאר טהור רק התבשיל בעצמו. כי זה לא בריא. בפירוש כתוב שזה יכול לגרום נזק למי שאוכל אותו. אז לכן כך עושים. אז זו הדין גם במשקה. ימתין קצת שזה ילך, מה שלא מסתדק, שזה טבעי, בתוך המשקה, הוא מחובר למשקה עצמו, יכול לשתות. תודה רבה. בקפה יש קצף, שאתה אומר, זה קפה, יש קצף לימון. קפה, אתה צודק, אז יש כאלה שמסירים אותו, ויש כאלה שאוהבים אותו. זה לא מחייב. לא על זה נאמר. על שחר נאמר. כן. שר כוח. שלום, שלום. יש לי בבית מכשיר טוסטר חלבי, שבו מכינים טוסט עם גבינה, ויש לי מכשיר טוסטר בשרי. קרתה טעות, בערב הכנתי בישול בטוסטר הבשרי, לא ב-5 בערב, למחרת בסביבות 11, הכינו בבשרי טוסטר חלבי. מה הדינו של הטוסטר? אז תחילה בראש, האם היה... נקי לחלוטין ולא היה עליו שום כתמי שומן? לא היה נקי לחלוטין. זאת אומרת, שוטפים אותו, הקפידו לשטוף ולנקות? לא, במקרה הזה לא הקפידו, לא. לא ניקו? לא. אם לא ניקו זה בעיה. אז לגבי האוכל, אני לא יודע מה לומר, כי אם לא ניקו אז הוא נאסר. Okay. אבל לגבי הטוסט עצמו, יש לנו כאן שתי בעיות, האחת של הטוסט, האחת של התבשיל, מה שבישלו שם. לא, עכשיו אני מתנגד, כאילו מי שאכל את זה כבר אכל, אבל לגבי הטוסטר עצמו... אבל לאבא, צריך לדעת שאם זה עומד okay. לפנינו, אז לא אוכלים את זה. כן. Okay. רק אם זה היה נקי ושטוף לחלוטין, אם וגם... הטוסטר היה נקי. והעירו אותו, לא, אני מתכוון נקי ששתפו אותו, אבל נקי סתם, שלא נשאר שם פירור, אבל השומן כן נדבק בו, צריך כן, להיות שטוף. יש בזה שומן, כן, אי אפשר לא לנקות נדבר, אותו. אני לא נכנס לזה כרגע, אבל אני רק מעיר לידע כללי. עכשיו, כן. לגבי הטוסט עצמו, מה שתצטרכו, המקום, המשטח, שעליו נמצא המזון, אם הוא דבר חלק ועשוי לא, בדרך כלל לא חלק, מתכת. פסים. איך? הוא פסים. כן, אבל הוא חלק. הוא לא מחוספס. זה מה שמעניין אותי. כנראה שהוא לא מחוספס. סליחה, תרשו לי להגיד משפט שלם, אני מבקש. אז אם זה היה חלק, ואין בו חספוסים ולא נקבים, אז בהחלט אפשר לשטוף אותו טוב, לפרק את המגשים האלה, ולעשות להם, אולי לעשות להם הגעלה, או למעשה הגעלה ספק אם יועיל להם, כמה שזה נעשה ביבש, ולא בדרך של מים, או בדרך של נוזל, אז זה צריך ליבון. ליבון גמור אי אפשר לעשות, אבל לפחות ליבון קל נוכל לעשות על ידי שנפעיל את הטוסט ברק למשך כ-10 דקות רבע שעה, ואז יהיה מותר להשתמש בו, וכמובן אחרי ששתפנו אותו היטב במי סבון,
ושייפנו היטב את כל הסדקים ואת כל הפינות והצדדים שלא נשארו שם אפילו בצד או במקום שלא רואים באיזה זווית שהיא כתמי שומן, ואז ננקה אותו היטב, ואחרי זה נוכל ללבן אותו במשך קרוב לרבע שעה בחום הטבעי שלו, המקסימלי, ואחרי זה משתמשים בזה. תודה רבה. בינתיים אני מצאתי את המאמר במסכת מועד קטן, דף חי, מי שמעניין אותו לגבי הזיווג, זה דברי רבי ראובן בן איצטרובלי, רב בשם רבי ראובן בן איצטרובלי, מן התורה כמו שאמרנו, ויען דבן ובתואל, ויאמרו מהשם יצא הדבר, מן הנביאים דכתיב ואביו ואמו לא ידעו כי מהשם היא, מזה אצל שמשון כתוב, מן הכתובים דכתיב בית והון, נחלת אבות ומה אדוני שם השכלת. תודה רבה. תודה רבה, חזק וברוך לרב, ואנחנו עוברים לשאלת מאזין מאפולה. שלום לך, יעקב. שלום, שבת שלום, הרב. שלום, כבוד הרב, רציתי לדעת, יש מחלוקת גדולה לגבי הברכה, לגבי הבמבה. אז רציתי לדעת מה באמת יש לנהוג להלכה, לברך על חטיף במבה. דעת מרן הגאון רבי יצחק יוסף, ואני שוב שניתי ושילשתי איתו הנושא הזה כמה וכמה פעמים, וגם לאחרונה, שהבמבה, ביות והזרעים שלה, הם זרעים מיוחדים לבמבה, וזה לא לתירס, והם מראש נזרעו על דעת לעשותם במבה, אז לכן מברכים עליה האדמה. יש חולקים וסוברים, ושזה שהכל, אז אני מציג לפניך רק את הדעות, ואני קטונתי מלחבות דעה מי צודק, אבל מי שמברך האדמה על במבה, יש לו בהחלט על הרבה על מה לסמוך. גם כך הייתה דעת מרן הגאון רבנו עובדיה יוסף. אני לא יודע, יש שמועות שונות שאחר כך מדברים בשמו, אני לא סומך על שמועות, כי יש הרבה מאוד שמועות מתהלכות בכל מיני נושאים, אבל מי שמברך בעלי האדמה, יש לו על מה לסמוך. תודה רבה. תודה רבה וישר כוח לרב. אנחנו עם אבי מהקריות, שלום לך, שבת שלום. שבת שלום ומבורך. שבת שלום ומבורך. הרב, אני קראתי היום באיש מצליח, באיש חי, נו? בן איש חי, בן איש חי. שומע. אני קראתי בפרשת וירא, שיש שבע רקיעים, וזה אנחנו ברוך השם יודעים, אבל יש גם שבע ארצות, והוא חוזר על זה כמה פעמים, הסידור לא בעיה. בוא אני אגנה לך. זה לא איש מצליח ולא בן איש חי, עם כל הכבוד, הכבוד שאנחנו רוחשים להם. זה דברי הזוהר הקדוש שפרשת ויקרא. אבל זה מובא באיש מצליח, בבן איש חי. אדוני, טוב. אדוני, מחילה. נתתי לך לדבר, אז בבקשה, תקשיב ותשמע את הדברים. דברי הזוהר, אני אומר לך. הזוהר אומר שהם שבע ארצות, והוא מונה את השמות שלהם, ואל תעשה לי כעת מבחן פתע. משמותם, כמו ארץ, ארכה, אדמה וכו', והם זה תחת זה כגלדי בצלים. זאת אומרת, כדור הארץ הוא, יש לו שבע מעטפות, ובין מעטפת למעטפת יש בריות שונות שחיות שם. הרי קין ירד לשם כשהוא חטא, ואחר כך הקדוש ברוך הוא רחם עליו והעלה אותו, שנאמר, ויש בני ארץ נוד. אז זה אחת מהארצות. וגם גמרא מפורשת יש לנו, אתה גילית היום את אמריקה, ואת אמריקה התחתונה, יש עליונה ויש תחתונה, אבל גמרא מפורשת במנחות, שפעם אחת אשמדי ישב אצל שלמה המלך, והושיט את צבאו, והוציא אדם מלמטה בעל שני ראשים. והאיש הזה, כי היה שם שאלה, פלימו, שאל את רבנו הקדוש, מה יעשה מי שיש לו
שני ראשים, האם יניח שני תפילין, שתי זוגות תפילין? הנה היום אנחנו בסימן של שאלות בסתם, בהלכות סתם. אז הוא כעס עליו, רבנו הקדוש, לא כעס, אלא הקפיד קצת, ואמר לו שרמז לו שיצא בחוץ. בתוך כדי זה נכנס אדם אחר ושאל, נולד לו בן עם שני ראשים, בדיוק מהשמיים זה יצא, ומה דינו של הבן הזה, והוא בכור, האם צריך לשלם לפי גולגולת פעמיים 5 שקלים, או רק פעם אחת? ואז שם יש דיון, והוא כותב שם, התוספות שם במקום הביאו, שכך היה, שהושיט אצבעו השמדי למטה, והוציא אדם עם, עם שתי ראשים, והראה אותו לשלמה המלך. ונשאר פה, הוא לא היה חזר למקומו, הוא רצה להישאר. השלמה המלך לקח אותו והשיא אותו, אישה, הביאה לו 6 בנים עם ראש אחד, הבן השביעי 2 ראשים. נפטר האבא, בא הבן השביעי, אמר מגיע לו כפול דאבל ירושה. והם יקחו כל אחד חלק, יחלקו ל8 חלקים, הוא ייקח 2, והשאר ייקחו 6. מה עשה שלמה המלך בחוכמתו? הלך, לקח אותו, אמר לו בסדר, נגיד שאתה צודק, בוא נבדוק. לקח מים חמים, שפך על הראש האחד, תחיל לצעוק, אנחנו מתים, אנחנו מתים. אמר לו, מה זה אנחנו? אני שפכתי רק על אחד. למה שאני צועק? אלא זה אותו גוף, אז אתה רק איש אחד. אז כך פסק שלמה את העניין הזה. אז אם כן ראינו מכאן שיש דבר כזה. אז יש את זה גם במדרשים, בספר אלדד הדני, יש את זה גם בספר יצירה, בעוד מקומות זה נזכר, שיש דברים כאלה. אז אני רק רציתי לדעת האם אתה רצית לשאול איזו שאלה בקשר לכך או מה. אבל זה ניתנו? לא. הוא ירד מהקו. הוא ירד מהקו, אנחנו נמשיך לשאלה הבאה אם הרב סיים, ברשות הרב. אז אם אתה רוצה, אני יכול אולי להזכיר לך את הגמרא שם, אבל בסדר, איך שאתה... רגע, זה במסכת צריך להיות מנחות, אני לא מוצא את זה כרגע לפני, אבל בסדר, אוקיי. אפשר להמשיך, בוא, חבל הכל רגע. אז אנחנו נפנה למאזין הבא, מנחם מבני ברק, שלום לך מנחם. מנחם איתנו, מה הצחוק הזה? הלו, שלום, שלום. בכל רם בבקשה. שלום, רציתי לשאול, כבוד הרב, לגבי העניין של טבילה בערב שבת, וגם בערב יום טוב. אני פעם שמעתי שכדי שזה יחשב לכבוד שבת, אז צריך שזה יהיה מחצות או משעה לפני חצות. רציתי לשאול אם גם יום טוב זה אותו דבר ותפרטים בעניין הזה. יום טוב זה אותו דבר. שמה, ששעה לפני חצות? שעה לפני חצות, כן. כן. ואם קרה פרשה אז לפני זה? סליחה? אם קרה פרשה אז לפני זה? מה, ביום טוב אין פרשה? לא, אני מדבר על שבת, בערב שבת. בערב שבת מפורש בשאר הכוונות, שאם קרא את הפרשה 2 מקרא ואחד תרגום, קרא אותה בבוקר, מיד אחרי שסיים לקרוא, יכול ללכת לטבול. שר כוח. תודה רבה. בינתיים מצאתי מסכת מנחות, זה בדף למזן, שם הגמרא מביאה את המעשה, שבאה מיני פלימו מרבים, משש או 2 ראשים באיזה ומניעה. כן? אמר לה, או קום גלה, או קבל עליו שמתה. בינתיים הגיע הבן אדם, ואמר שנולד לו הבן הזה, כמה צריך לתת לכהן? אמר, חייב לתת לו 2 סלעים. חכם אחד אמר כך. אמר לו, לא, כתוב, פדו תפדה בכור האדם. אז אם כן, למה אתה אומר 2? בסוף, פטר רחם. בגלל שכתוב אך חילק, שבגולגולת התורה תלתה את זה ולא בדבר אחר. ולכן, אז יש דברים כאלה. זאת אומרת, בתלמוד אנחנו רואים שכבר היו המעשים האלה, ולכן
יש שבע ארצות. מה יש בשבע ארצות? כל מיני בעלי חיים. אז אני שם לא סיימתי את הדברים שדיברתי עם אותו יהודי יקר, שהזוהר מביא שהיה חכם אחד שאמר, נראה לי זה רבי מאיר, אמר את הדבר הזה, והיה יהודי אחד ולגלג עליו. איפה יש דברים כאלה? מתחת האדמה שלנו יש דברים כאלה? אז לא עברו ימים מועטים, הוא ירד לים, ופתאום טבעה ספינה, והספינה נכנסה לאיזה מין מנהרה, ושם הוא ראה את המקום הזה, וראה אנשים, ואמרו לו שהם זורעים כל מיני זרעים, אבל שמש אין להם, ועוד בכן הזה הדרך. התוספות שם במסכת מנחות, אז כתוב שם שהשמדה יוצא מתחת הקרקע, אדם אחד שיש לו שני ראשים, לפני שלמה המלך, ונשא אישה, וחלק יצאו כפי אשתו, חלק כפי הוא, ובאו לדין לפני שלמה המלך. והמשך המעשה שם בתוספות לא הביא אותו, אבל זה פחות או יותר העניין שרצינו לדבר בו. תודה. תודה רבה, יישר כוח לרב. אנחנו עם מאזין מחצור הגלילית. שלום לך, יוסף. שלום וברכה. שלום הרב. שלום, שבת שלום. יש לי שאלה, כבוד הרב. הביאו לנו פלזמה לבית הכנסת. מה לגבי יום שבת? להפעיל או לחבות? תלוי מה זה, איזה חומר יש בתוך הפלזמה הזאת. כניסת שבת, פרשת השבוע, נפטרים. תראה, אין לזה סוף. אני הייתי מציע שרק אם יש לוחות זמנים של התפילה, אז זה בעיקר יפעילו בשבת. אבל שאר הדברים, פרסומות, זה לא כדאי, כי אתה מתחיל, אתה לא יודע איפה אתה גומר. מחר גם יצרן תריסים ושיפוצניק ישים שם כל מיני, אז אנחנו מתחילים ולא גומרים. ואנשים במקום להתפלל ולהקשיב לדברי הרב בשיעור, הסתכלו מה חדש השבוע, או איזה חידושים יש. זה החשש שלי, בשביל זה אני שואל. כן, כן, אז לכן, כבודו צודק, לכן לא כדאי. לחבות או להשאיר את זה על פרשת השבוע בלבד? לא כדאי להפעיל. עדיף לא להפעיל. תודה רבה, יישר כוח. כל טוב. תודה רבה, יישר כוח למאזין מחצור הגלילית, ואנחנו עם מאזינה מבני ברק, שלום לך. שלום כבוד הרב. רציתי לשאול שאלה. אחד מבני המשפחה, מדובר על אחד מבני המשפחה שאשתו ואחותו שנשואה ועוד גיסתו חלמו אותו חלום שהוא נפטר. מה עושים? עשיתם אותי כעת פותר חלומות. שלושה חלמו, פשוט אנחנו... או לא מתעסק עם חלומות ולא מבין וגם לא מתייחס לחלומות. אבל יש עוד משהו, אי אפשר להתפלל מתוך פלזמה, מתוך אייפון להתפלל? כתוב בפסוק, והחלומות שם ידברו. ולכן אנחנו עושים התרה, כמו שתיקן הרשש, מדי יום שישי או חמישי, שכל נדרים שבועות חרמות, וגם חלומות ופתרונות רעים, הם וכיוצא בהם, ומתירים אותם. אז יהיו שלושה, בפני שלושה עושים התרת חלומות. האמת שלא צריך לשים להם, כי כך מובא, עם רבי יוסף חיים היה מעשה זקן אחד, שכל יום היה בא אליו עם חלום חדש. מה יעשה? אז היה פותר לו, בהתחלה רחם עליו, ראה אין הדבר סוף. בסוף אמר לו, אם תחלום, אל תבוא, אל תספר לי, ואני לא אפתור לך. וככה היה. ויותר לא חלם חלומות. לכן צריך, יש כאלה חולמים פתרונות, אבל לא צריך להתייחס לחלומות. תודה רבה. תודה רבה, יישר כוח לרב. אנחנו למעשה נסיים בדברי סיכום, קצת יותר מוקדם. אנחנו לקראת סיום התוכנית. בבקשה, כבוד הרב. כן, אז הפרשה שלנו פרשה מדהימה. המלאכים שמתגלים לאברהם אבינו אחרי הברית מילה שלו, ואיך הקדוש ברוך הוא מגיע לבקר את החולה. ועוד יותר למדנו מכאן שגדולה הכנסת אורחים יותר מקבלת פני שכינה. וגם רואים את הנדיבות לב של אברהם אבינו, מערי שלא שאים כמחסולת, לושי ועשי עוגות,
למה צריך כל כך הרבה כמות כזו ענקית, שלכל מלאך שאה סולת, שאה, שישה קבים. שישה קבים זה קרוב ל-10 קילו קמח. מה, כל אחד אוכל 10 קילו לחם? זה קצת נשמע לא הגיוני, אלא שאברהם אבינו הכל היה בהרווחה, גם בשביל שכשהיו באים אורחים, אז הוא בעצמו וגם בני ביתו יושבים לסעוד יחד עם כולם, כדי שירגישו בנוח. כי אם אתה מביא אורח ונותן לו רק לאכול לבדו, אז הוא אוכל ולא נעים לו, אז הוא מסיק את האוכל, אפילו שהוא רוצה עוד. אבל כאשר יש סעודה יותר רחבה עם כולם, אז יש לו יותר תאבון והוא אוכל. זה היה המידה הנפלאה של אברהם אבינו, וכל זה היה כדי, לא בשביל סעודה לשם סעודה, אלא לקרבם לאבינו שבשמיים, שברכו וירכו ברכת המזון, כמו שהמדרש מביא, שמבקש מהם אחר כך לברך ברכת המזון. וכן, בסוף הפרשה, פרשת העקדה, פרשת העקדה היא מאוד חשובה ומאוד עצומה. הגאון החידה, די אם נזכיר את דברי הגאון חידה בעבודת הקודש שלו, כותב שקיבלנו שעל כל צרה שלא תבוא, יאמרו פרשת העקדה בכוונה, ועוד יותר אם יש 10 אנשים ביחד יאמרו פרשת העקדה, וינצלו מן הצרה. כך מעלת פרשת העקדה, וגם אדם לעצמו, אם הוא נמצא באיזה צרה, או באיזה בעיה מסוימת, יאמר פרשת העקדה, ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יעשה הכל לטובה, ונתפלל מפה על עם ישראל והתושבים של ישראל הנמצאים אם בצפון, אם בדרום, אם במרכז, שהשם יציל אותנו מדי אויבינו ושונאינו, שלא יוכלו לקטרג עלינו ולא יוכלו להזיק לשום יהודי בעולם, וגם אלה העומדים שם על המשמר, אם זה בצפון, אם זה בדרום, ביבשה, באוויר, בים, בכל מקום שהם, הקדוש ברוך הוא ישמרם ויצילם וישובו בשלום לבתיהם, וגם בני הישיבות שיהיה שקט ולא יצטרכו לעשות הפגנות, וילמדו תורה יומם ולילה ויקיימו בהם נהגי יומם ולילה, והגית בו יומם ולילה, ובעזרת השם, בזכות זה, תבוא הגאולה לעם ישראל, גאולה מוחלטת, שלמה ומוצלחת. תודה.